פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן היא אחת הטראומות הגדולות בתולדות המדינה. עד כה נראה שהשיח התרבותי בישראל עשה יד אחת עם השלטון, ומיעט להציב את הפרשה בחזית הבמה של הנרטיב הציוני. לא יכול להיות! אני זוכרת ילד בן שלוש! תמיד אומרים שהתקשורת היא כלב השמירה של הדמוקרטיה, אני מאמינה שהאומנות והיצירה הן כלב השמירה של הדמוקרטיה. ההצגה "המקום ינחם אתכם" היא אחד המקרים הבודדים בו הפרשה מקבלת ביטוי באומנות הישראלית. הרי אני לא תימניה, אז למה? ההצגה הקודמת שלי עסקה במשפט אייכמן. אף אחד לא עצר לשאול אותי האם אני דור שלישי לשואה. זה היה ברור לכולם שעליי ועלינו לעסוק בחומרים האלה, לשאול שאלות מהותיות וחשובות על הנושא הזה. מישהו נכנס למעון, אגר ידע בעיניי ידיים, תחב אותו לאמבולנס ונסע! בשנים האחרונות שמענו אנשי ממסד, חברי כנסת, אומרים דברים שבחיים הם לא אמרו. צחי הנגבי, שאמר שמות ילדים נלקחו במזיד, כשהילד שקד אומרת שנעשה עוול הרב וזה משולם, כשחברי כנסת אחרים קוראים להכרה רשמית. כשמונח חוק כאן בפניכם, שכולם יודעים שהוא נכון, הוא נדחה בוועדת השרים מנימוקים עלומים וצרים במיוחד. אף על פי שהממסד עצמו עדיין לא אמר את מה שאנחנו מצפים שיגיד, כן, זה קרה. מדינת ישראל עדיין מתנהגת כפושע שחושש שיגלו את הפשעים שלו. איך בעצם יכולה להיראות הכלה והכרה שלמה בנושא? הגיע הזמן שהמדינה תיקח אחריות על הפשע הזה ותיתן למשפחות תשובות. פרשת ילדי תימן, בלקן ומזרח היא נעדרת כמעט לחלוטין מהשיח התרבותי. יחסית לעוצמה, להיקף של הפרשה ולחוויה הקשה שלה, אנחנו לא רואים לה כמעט ייצוגים. אני יכול לחשוב רק בשנות ה-90 על הרומן רצח בדרך בית לחם של בתיה גור ואת הסרט צדק מוחלט של ארנון צדוק, ולפני 3-4 שנים את הרומן גלבי של איריס אליה כהן, ולא הרבה יותר. ההצגה השתתפה בפסטיבל אקו בשנה שעברה וקיבלה את פרס המוזיקה המקורית. דרך המוזיקה אני מנסה להוכיח איך הזמר העברי שהיה אמור להיות תמצית ההרמוניה בין העדות דווקא דחק הציד על השוליים, דווקא גזל, דווקא בזז, יצר נרטיב מאוד מאוד ברור. המהלך המוזיקלי ממש מבטא אלימות, כי אני בעצם מנסה להצביע על המסגרת שאפשרה את הכל. איך בשם יצירת היהודי החדש היינו מוכנים לרמוס את האדם? זה פרשה כל כך עצומה, ילד אחד מכל 6 או 7 ילדים תימנים נעלם. אפשר להגיד בסך הכל כמעט 3,000 משפחות שאנחנו מכירים את הסיפור שלהם, את העדויות, שיש לנו את הפרטים. האקדמיה מבחינתי היא שותפה לפשע. האקדמיה לא חקרה את הנושא הזה. עכשיו, תחשוב על זה רגע, 70 שנה. אלפי הורים מספרים שרטפו להם ילדים. היית מצפה שזה יקרה? זה לא קרה פה. זה מטורף. עדיין לא ראינו דוקטורט אחד. אני עדיין מחכה לזה. ראינו עוולות, או כאבים, או פשעים, שכן נידונו. ספרות על השואה, וגם על קליטת ילדי השואה בשנות ה-50, על לעג וכו'. אנחנו רואים הרבה דיונים על היחס לערבים. גם על המלחמה ב-48, גם על השטחים. זה קשה, כי זה מישהו שאתה כל הזמן סיפרת לעצמך ולאחרים שהוא אחיך, כן? עשית פשע בתוך המשפחה, ועל הפשע הזה יש עליו בושה, יש עליו אשמה, על זה לא מדברים, זה טאבו. אף לא מילה אחת שנאמרת במהלך ההצגה היא שלי. אני בעצם לקחתי את חומרי הארכיון שאני מצאתי, לקחתי דיווחים. נלקחים 40 ילדים ממחנה העולים באתלית לירושלים לטובת חיסונים. לאמהות נמסר שממש יום למחרת מחזירים את הילדים, אלא שהילדים האלה לא חוזרים לעולם. נכדתה של טימני עדיין מחפשת אחר דוד שלה. אמא שלי היא בת שנולדה אחרי ציון, שהוא בנם הבכור
כשהם עלו לארץ, חטפו להם את הילד. כל החיים פחדנו לדבר על הנושא הזה. השתיקו, היו איומים. ההצגה, היא פשוט עושה לי את... זאת אומרת, היא עושה את זה בצורה מדהימה, כי זה חושף לקהלים שלמים. ואנשים, התגובה שלהם מרגשת ברמות. אי אפשר להתעלם מזה שזה גם ההיסטוריה שלנו. צריכים לדבר על זה, צריכים להכניס את זה גם במערכת החינוך. למה לא ללמוד מזה, להפיק לקחים? הדיבור הוא חלק מהריפוי. הדרישה בפרשת ילדי תימן, בלקן ומזרחי, הכרה צדק ריפוי. אם נכיל את הטראומה הזו, נהיה יותר זהירים באופנים שבו אנחנו, נקרא לזה טוטליטריים. אני מסיימת את ההצגה בפרשת דפו פרוורה, הפרשה שפרצה לתודעה שלנו בשנת 2008. נשים ממוצא אתיופי נדרשו להגיע לקבל זריקה שמונעת ילודה. זו זריקה מחזקת. הנה, נכון, לא כואב. רק מה צריך לקבל אותה פעם בשלושה חודשים? רק תבואי לכאן, המרפאה המיוחדת בקליניקה, במחנה המעבר, עד לסבבה. אחרי שהקהל שומע על אותה פרשה, קשה לו מאוד להגיד, אוקיי, מה שקרה, קרה. מה שקרה נותר בשנות ה-40, ה-50, ה-60 או ה-30. אני סוחב על את הסיפור של סבתא שלי. שילדה תאומות ואמרו לה שילדה אחת מתה ו... זה שורה, זה משהו מטורף. הגוף העצום הזה של המדינה, על הטנקים ועל הטייסים ועל החיילים ועל הנשק. אם מישהו יכתוב שיר קטן שלא ימצא חן בעיני המשטר, המשטר יפחד ממנו. לתרבות ולאמנות יש כוח עצום. מתי המדינה תרצה להכיר בזה כשהיא תבין שחוסר ההכרה בזה הופכת אותה ללא לגיטימית ולמאוסה? אני לא אשכח עדות של אבא אחד שהוא החזיק קלסר כזה גדול. מלא ניירת מדפדף בו והוא אומר, לפני מותי, כל מה שאני רוצה זה להגיד לילד שלי שאף פעם לא נטשתי אותו, שאני תמיד אהבתי אותו, שתמיד חיפשתי אותו, וזה הכל.